תמונה יפהפייה מהנילוס, שאני רק אגיד שהרבה פעמים, או בכלל הטיולים של הנילוס, מי שיוצא לטיול ולמסע, הם בעצם בנויים על השייט, על הנילוס, ואז עוברים ממקום למקום, זה בהחלט נותן את העניין הזה של ההרגשה, איך זה להיות, איך להיות במצרים, בתרבות מצרים לפני הרבה מאוד שנים. אני רוצה לעבור לעניין אחר, ראינו רגע את הציור ואת העניין הקנוני בציור, זה לא פוסח גם על העניין של הפיסול, ולהבין רגע את הפיסול המצרי, וגם זה ממש רק בין דוגמאות מאוד מאוד קטנות, יש לנו את העניין של חציבה בגריעה, כלומר הפסל נולד מתוך האבן, כן, או מתוך הגוש, זה מאוד מאוד חשוב, כלומר זה לא פסל ב... אנחנו לא בתקופה של יציקה, זה יגיע בשלב יותר מאוחר קצת, אם אני מדבר על מצרים העתיקה, או הממלכה העתיקה, השושלת העתיקה, אנחנו מדברים עדיין, או בכלל, על אומנות בגריעה, הפסל נמצא שם בתוך הקובייה, והאומן המצרי מחלץ אותו משם, אין מרווחים, הכל בעצם בנוי בגוש אחד, זה בעצם מבנה, מאוד מאוד קובייתי, נקרא לזה ככה, מאוד מאוד בצורה די הנדסית, אבל כשמתקרבים לפרטים, רואים שוב את העניין של הדקויות, ואת העניין של ההתבוננות המאוד מאוד יפה על האדם, אין לי, לא הבאתי תקריב מהפסל של חפרה, אבל תאמינו לי שמי שבאמת יראה את זה במציאות, יכול לראות שיש כאן, יש שם את הגילוף של הבגד שהוא לובש, את השיער, את הבז, אורוס שנמצא שם מאחוריו, את הזקן, התותיו המלכותי, את הכובע המלכותי וכדומה. אני רוצה אבל להתעכב רגע על הפסל הזה. הפסל הזה מפורסם, אולי בגלל כמה דברים שאתם בוודאי מכירים, אבל דברים שהם חשובים. אחד מהם זה האבן הדיורית, שזה אבן שחורה, זה אבן אחד, בעצם אבן יסוד בגיאולוגיה, בכדור הארץ, וזה חומר מאוד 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 חזק. אני אגיד רגע שהאבן הזו בעצם שימשה כפטיש במצרים העתיקה. אז אני שואל את עצמי, או אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם האבן מהסלע הזו, הזה, בעצם השתמשו בה כפטיש לייצר את האובליסק שנשאר שם דומם ושומם, על האדמה, ממה בעצם פיסלו את האבן, ממה פיסלו את הפסל של חפרה? כלומר, איך אפשר לפסל פסל מאותו חומר שממנו בעצם מפסלים? אנחנו לא יודעים איך הם עשו את זה, לא נשאר לנו כלים, אנחנו יודעים שאותם לא, זה לא, אנחנו לא מדברים על תקופה שהיה בה מתכות, כן? כלומר, עניין הפיסול והגילוף והחריטה לגמרי לגמרי לא מכלי מתכת, אלא פשוט מהאבנים, איך הדבר הזה פוסל, ממה חצבו באבן הזאת, זה מה שיפה באמנות מצרים, שלא הכל נפטר עדיין ולא הכל ידוע, וזה משאיר לנו הרבה מאוד שאלות, אבל את חפרה אתם מכירים גם מתוך חפרה או חפרו, אנחנו מכירים גם מתוך הפירמידות, נמצא פה בתוך המפה, אנחנו רואים את זה במרכז, וגם הספינקס גם כן שייך אליו שאתם מכירים, אז ככה שהפסל הזה הוא בהחלט חשוב לנו באומנות מצרים, בעיקר העתיקה, בעיקר בחלק הישן, כן? כלומר, משהו מאוד מאוד תבניתי, מאוד מאוד בסיסי, שמעין מסורת של פיסול שתשמור עליה הרבה מאוד שנים, ואנחנו רואים גם בפסלים האלה, זה עדיין המוזיאון הישן, פסלים עומדים או פסלים יושבים, מבחינת, עוד פעם, מבחינת הגודל, זה מי קטן לגדול, אבל גם בתוך הפסלים עצמם יש עדיין את הסדרי ההיררכיה. הרבה פעמים המלכה, אני מדבר רגע על העבודה מצד שמאל, הרבה פעמים אנחנו נראה שהמלכה מניחה את היד שלה על הכתף של המלך. ביניהם תעמוד או יפוסלו הרבה פעמים הילדים. ובפסל מצד ימין אפשר לראות אולי מעין דגם גם כן כמעט סכמטי שחוזר על עצמו, וזה חשוב גם אולי לא הזכרתי את זה, על העניין של הצעד הקדימה. הצעד קדימה והמבט המורם, העיניים שמסתכלות קצת מעל האדם, הם אלמנט חוזר באומנות מצרים, גם לא רק מצרים העתיקה, אלא באמת לאורך כל
תרבות מצרים, הצעד הזה שהוא בעצם אל עבר העולם הבא. כלומר, הצעד, אני כל הזמן בעצם מקיים את עצמי וחי במחשבה שאני בעצם עובר לעולם, לעולם אחר. בעניין של הפיסול, בעניין הזה של היציאה מתוך הסלע, אולי בא לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד יפה באבו סימבל, שאני אחזור אליו ממש בסוף המצגת, רק כדי להסביר באמת, אבל זה כאן הערה ככה לראות למה הכוונה שבעצם הפיסול במצרים הוא פיסול בגריעה ברובו, כלומר אני מוציא ומחלץ מהחומר, גורע מהחומר, במקרה הזה גורע מאר שלם את הדמויות של רעמסס, נשמע עוד באמת לאחר כך. אבל לצד האומנות הזאת, לצד האומנות של מצרים, עם האבנים, עם הסלעים, עם פסלי הגרנית וכדומה, אנחנו רואים גם פיסול שהוא הרבה יותר אישי, הוא הרבה יותר אולי מעניין אפילו, מיניאטורי, הוא כמעט הרבה יותר אנושי, יש בו איזה ריח באמת מאוד נוגע ללב. עכשיו, אלה בעיקר פסלי קבורה. אני שנייה רגע אגיד לגבי הזוג המלכותי, מבחינת החומרים, ככל שהדרגה יותר נמוכה, בין אם זה נסיכים או בין אם זה מעמד אצולה גבוה, אבל עדיין לא מלך, גם החומרים משתנים, בוודאי כמובן גם גבס ואבן גיר וכל מיני תלקות. פתאום אני לא שומעת, קודם שומעתי. איך הוא? ולידו אנחנו רואים בעצם פסלים, מיניאטורות של הכנת בירה, פסלי קבורה. אנחנו לא נתעכב היום במה יש בתוך, כלומר נראה תכף מה קורה בתוך הקברים ממש בקטן, אבל אנחנו כבר אגיד שלתוך הקבר מכניסים בעצם את כל אורח החיים של האדם, וכדי שהעניין המוות בעצם יתקיים, אני אשים על, אולי אני אסגור את ה... הסמיות לכולם. כן, לגמרי. עוד רגע. מה שיש לנו כאן לגבי הפסלים, דיברתי מקודם שבעצם העניין של תרבות מצרים, בגלל שהיא עוסקת כל הזמן במעבר הזה מכאן לשם, או מעכשיו לעוד מעט משהו שהתקיים, אז גם אנחנו רואים שבעצם הם בתוך הקברים עצמם, הם מפסלים בעצם פסלי מיניאטורות, שהם תיעוד של החיים עצמם, כלומר, איך זה קרה. וכאן אנחנו רואים בעצם איך הכינו בירה, מאוד דומה למה שאולי היום גם מכינים בירה, אבל זה מאוד מאוד יפה לראות, כי כמובן החומר הוא מעץ, שזה חומר גלם נחות מאוד, אבל התיאור הוא כבר לא בדיוק סכמטי, הוא לא נאמן לקאנון, כלומר כן, יש כאן תנועה, יש כאן סיטואציה, יש כאן ממש משטח של עץ, ועליו בעצם יש את הדימוי של הסצנה שמתרחשת. עכשיו, הסצנה הזאת של הכנת בירה, באיזושהי מטרה וכוונה דתית, תתקיים בצורה אחרת בעולם הבא, או בעולם האחר. זה רלוונטי גם לפסלים של הכנת הלחם, וגם ללוחמים. כלומר, כל הדברים האלה בעצם מיועדים ומתועדים להתגשם בצורה, נקרא לזה פיזית, אבל גם רוחית בעולם אחר. אבל אם אני רוצה רגע לדבר, לחזור שנייה על באמת לפענוח של האומנות ולאיקונוגרפיה שאיתה אנחנו מדברים, או דרכה אנחנו מתבוננים ורואים את האומנות המצרית, שימו לב, זה קורה מאוד מאוד יפה, כי החיילים, אתם רואים שהם מן הסתם מאוד מאוד תבניתיים, גם נהיה כמו בובות כאלה, מעץ, יש בהם הרגשה של תנועה, הם מוכנים לגמרי לצאת למלחמה, לצאת למסע בעקבות המלך, יש להם גם מגנים, הם לובשים את החציות שאנחנו רואים אותם גם הרבה מאוד בציורים, וזה הלבוש המצרי, סביר להניח שהם מגולחי ראש, מגולחי גוף, יש להם פאות, העיניים, מבט קדימה, הרגל קדימה, בצבע האור שלהם כבר שחום וכהה, לא רק בגלל החומר, אלא גם כמובן בגלל ההקשר הזה שהם נמצאים בחוץ, ובעוד הפסלים של הכנת הלחם, שימו לב שאנחנו כבר רואים גם נשים בתוך הסיטואציה הזאת, גם ילדים או אנשים אחרים, ויש כאן את כל הסצנה
של איך מכינים לחם, מתחינת הקמח עד להכנסה לתנור, ודרך הניפוי ודרך הקטישה, כלומר זה לגמרי נראה כמו קומיקס בתלת מימד, שפשוט מתאר איך מכינים לחם, וזה לגמרי סצנה יומיומית בצורה מאוד מאוד יפה. אנחנו רק אומר שדרך האומנות של מצרים אנחנו יכולים בעצם בוודאי להשליך גם הרבה מאוד איך חי האדם הפשוט באותה תקופה שלא קברו אותו ואין לו את היכולת לקבל את כל הדברים האלה מאוד מאוד יפים. ורק כדי עוד הערה מאוד יפה על פיסול מצרי, כי זה גם כנולה מאוד מאוד רחב, יש לנו לפעמים דברים מאוד מאוד יוצא דופן ויפים בהקשר גם אפילו העיצובי שלהם, שהוא משוחרר קצת מהקאנון. הסופר של המלך, אנחנו מדברים על גם כן על המאה השלישית או האלף השלישית לפני הספירה, אבן גיר, צבועה, הסופרים היו כמובן דרגה מאוד מאוד גבוהה בפירמידה, אבל יחד עם זאת, הפיסול שלהם נעשה בצורה הרבה יותר אנושית, ושימו לב אפילו לחזה ולכפלי הבטן, והבטן קצת הגלגלה, החיוך, כמעט גומות, הסנטר המסוטט, המבט בעיניים, מה שחסרה לו זה אולי הנוצה או הכלי כתיבה, הפפירוס פתוח כבר ומוכן בעצם לכתיבה, גם לכתיבה של הביוגרפיה של המלך, גם לכתיבה של ספרים כאלה ואחרים, כמו ספר המתים וספר השערים, אלה אלמנטים או ספרים שקשורים לחניתה, ואנחנו נשמור את זה ליום אחר, אבל הסופר הוא בוודאי מעמד מאוד חשוב, אבל הביטוי שלו אחר לגמרי מהמלך והמלכה, ולצד זה אני רוצה להראות לכם את ההתייחסות אולי גם לאנשים קצת שונים במצרים העתיקה, ויש לנו כאן דמות שהיא גמד, אבל ממעמד גבוה, אנחנו רואים אותו מפוסק, אנחנו גם יש לנו היום, יש כבר את הקבר שלו, ועם כל עם רוב האלמנטים, אפשר לראות את זה או לבקר שם, יש לנו כאן את האישה שמחבקת אותו, ואת הילדים שמפוסלים מתחתיו, ומתוך טקסט מצרי קדום, הגמדים גם התגלמו, כלומר, גם היו אלים שהם גמדים, וגם, ועד הגמד קיבל באיזשהו אופן לא מקום קרקסי, כלומר, זה לא גמד שהיה כמו בפריקס שואו, שאנחנו מכירים אולי מהמאה ה-19 בתרבות המערבית, אלא הגמד לגמרי היה דמות מכובדת, ושירתה איזשהו תפקיד מאוד מאוד חשוב, ומתוך טקסט מצרי קדום, אל תזלזל בגמד ואל תחסום את נתיב הנכה, אל תקנית אדם שהוקה על ידי אלוהים, ואל תכעס כשהוא יטעה. כלומר, יש פה גם חריזה מאוד יפה בשיר הזה כמעט, שיש כאן, אבל גם בפתגם, כלומר, גם לכבד את האחר, וגם כמובן לתת איזשהו כבוד, וזה מאוד מאוד יפה. ושוב, במקום האמנותי, אם אני מדבר על אמנות ישנה, אז יש כאן כמובן גם את העניינים של הקאנון, של התבנית המצרית, אבל גם דברים שהם קצת מנוגדים ומייצרים בעצם שפה חדשה. אני רוצה בהערה ממש קצרה וקטנה להראות איזושהי אנקדוטה בזמן, כי היא קשורה גם לזמן. ככל שעוברת המצגת, אנחנו מתקדמים קצת עם הזמן באיזשהו אופן יחסי, ויש כאן בעצם הערה מעניינת על אחנתון, שבעצם אחד המלכים במצרים שהחליט לבטל את כל האלים ולהתפלל לאל אחד, לאל אתון, ומה שזה עושה מבחינה אומנותית באותה תקופה, לתקופה שהוא חי בה, זה שאנחנו רואים שגם הקאנון האומנותי שראיתי לכם לפני זה, בעצם נעלם. ואז אנחנו מסתכלים על תחריטים של החנתון וגם על פסלים, אנחנו יכולים לראות שהעניין של עיצוב הגוף ועיצוב הפנים, והאופן שבו בעצם האדם, המלך, הראו, נקרא לזה לצורך העניין, הוא מפוסל, הוא לגמרי לגמרי שונה ממה שראינו עד כה, הרבה יותר אמיתי, הרבה יותר עגול, הרבה יותר אנושי, אפילו הרבה יותר עם המגרעות שיש לאותו אדם, כלומר אפשר, אם תסתכלו רגע על התחריט, הבלט הזה שיש בצד שמאל, אפשר לראות את הכפלים של הבטן, גם קצת הגן, גם יריחיים, ובפסל בדיוקן שלו,
עצמות לחיים מאוד גדולות, אף מאוד ארוך, סנטר מאוד גדול, אפילו תורידו רגע את התוספת המלכותית הזאת, יש לו גם דברים לגמרי שמעניקים לו איזשהו נופח אנושי, זה מאוד מאוד יפה, ואתם מכירים את, את החנתון, מי שנוסע לברלין, למוזיאון של מצרים, יכול לראות את נפרטיטי, שהיא בעצם אשתו, והם ביחד מקימים בעצם את השינוי, אולי, אני אגיד את זה כאן, השינוי המונותאיסטי הראשון, פחות או יותר בעולם העתיק, אבל זה לא שרד להרבה מאוד זמן, ואת העניין הזה של המונותאיזם במצרים שמעתם בוודאי בהרצאות אחרות, או שזה יגיע בשלב יותר מאוחר בהרצאות אחרות, אבל זה מאוד מאוד יפה, כי באמת נולד שם איזה רגע מאוד מאוד מיוחד עם המונותאיזם, אבל גם רגע תרבותי מאוד מעניין מבחינה אמנותית, כי יש באמת איזושהי זיקה הרבה יותר, או מבט הרבה יותר אנושי על האדם. כלומר, לא רק החיה מתוארת עדיין בצורה חופשית, אלא האדם מקבל מראה הרבה יותר אנושי, משהו שקצת מקרב אותו למקום הרבה יותר ארצי, מאשר המקום הרבה יותר מיתי ואלוהי, כמו שהתרגלנו לראות אצל הפרעונים הקדמונים יותר. עכשיו, החנתון הזה ממשיך, ואנחנו ממשיכים בעצם במסע מהחנתון, בחזרה קצת לתרבות, בסדר, וממש רק להראות רגע, כשחושבים על מצרים או על אמנות מצרים, בעצם איפה כל הדברים האלה מתגלמים, איפה כל הציורים, כל הפסלים, איפה כל הבובות האלה מהעץ של הבירה והלחם וכדומה, איפה כל האלמנטים שמקודם הראיתי לכם, איפה הם נמצאים, אז הם נמצאים מן הסתם בתוך הקברים, לא בתוך הפירמידות, כי לא נשאר שם שום דבר בפנים, אבל אי אפשר לדבר על אמנות מצרים בלי קצת להזכיר את העניין הזה שבעצם כל מה שאנחנו רואים ומבקרים גם במצרים, לפחות של העת העתיקה וגם העת התיכונה, אנחנו מדברים בעצם על לא רק מקדשים, אלא בעיקר בעצם על מקדשי קבורה, או על אתרי קבורה, על קברים שחלקם מחוץ לאדמה, כמו, או בולטים מפני השטח, כמו בעצם הפירמידות, כי הקבר עצמו נמצא מתחת לאדמה, ואנחנו אולי נשמור את זה גם כן לאיזה אלמנט אחר, ואז אנחנו תכף נראה בקברי המלכים, שבעצם הקבורה עוברת מתחת לאדמה, אבל היא משומרת עדיין על המסורת של הפסלים, של האיורים, של הטקסטים, של החריטות מול הדבר הזה וכדומה. אבל מה יש לנו בתוך הקומפלקס הזה, ממש בקצרה? בעיקר, אומנם שלוש פירמידות מפורסמות, אבל יש עוד הרבה מאוד פירמידות, חלקן נטויות, חלקן בניות בצורה של מדרגות, חלקן קטנות יותר למלכות, חלקן קצת ארוסות, כי לא בדיוק הצליחו לבנות את זה. הפירמידות בעצמן הן באמת דורשות כמעט הרצאה ומצגת בפני עצמה, מכיוון שהאופן שבו בנו אותם ומי בנו אותם, הם הערה באמת בתולדות האנושות מאוד מאוד יפה. אני אגיד ואקדים ואומר, היום אנחנו לגמרי בוודאות יודעים, שלא העבריים בנו את הפירמידות, ולא עם ישראל עבד קשה כל כך כדי לבנות את הפירמידות, ממש במשפט, המצרים עצמם בנו את הפירמידות, ובעצם אני אגיד שמבחינת עונות השנה, הנילוס הרי, אולי לא הזכרתי את זה בעצם מקודם, שהוא כל הזמן חווה עליות ומורדות, כלומר יש לו עניין של הצפה, ובחודשים מסוימים הוא מוצף, ואז אי אפשר בעצם לעבוד בשדה, ובחודשים מסוימים הוא בשפל, ועד אפשר באמת להתחיל לעשות כל מיני דברים. כשהנילוס מוצף, ובעצם האדם במצרים לא יכול לעבוד, אז הם התפנו לעבודה הזאת, כלומר המלכים נתבו לגמרי את העבודה של בניית הפירמידות, דרך מעין, נקרא לזה כרגע אולי שירות לאומי, כלומר, כל האזרחים במצרים, בתקופה מסוימת, משרתים את המלך, את האל, מלך, כדי לבנות את הדבר הזה, וככה אנחנו בעצם קיבלנו את הפירמידות, ויש לזה עוד הרבה מאוד דברים מאוד מעניינים, נשמור את זה באמת לפעם אחרת. מה קורה בפנים?
זה חלל שהוא לא אטום לגמרי, יש שם מעברים, יש שם חדרים, הקבר עצמו בעצם, או המומיה עצמו נמצאת בתחתית הפירמידה, במסטבה, בסדר, שזה בעצם הקבר העתיק שעליו נבנתה הפירמידה, ואני לא מביא לכאן את ההתפתחות של הפירמידה, כי זה באמת שיעור בפני עצמו, אבל לקח לזה הרבה מאוד זמן להתפתח, ובסוף קיבלנו את הצורה המעניינת הזאת, ויש פה כמובן אפשר להתרשם פשוט בעיקר מהנוף. אני אגיד אולי הערה במקום הרוחני והמיתי של הפירמידה, הפירמידה במידה מסוימת היא השער לעולם הבא, או השער לעולם האחר שאליו בעצם חי ועבד כמעט כל הזמן המלך או פרעון או רמסס וכדומה, כלומר עם כל הזמן, הפירמידה הזאת היא גם מתחילה להיבנות כבר בלידתו של המלך, או תוך כדי תקופת חייו, לפעמים היא ממשיכה קצת אחריו ואז הוא נקבר, אבל העניין הזה של הפירמידה באמת מתפקד קצת כמו מעין תחנת שיגור, נקרא לזה תחנת שיגור אולי רוחנית לעולם הבא, ויש כאן את העניין שזה מדמה קצת קרניים של שמש, או פיזור של שמש, ובאמת מעין מבנה הנדסי, שבצורה הגיאומטרית שלו הוא בעצם מתפרק כמו קרניים של שמש, ויש לו אלומת, אלומת אור. אני אגיד שאולי לאלה שלא יודעים, הפירמידות היו לגמרי מכוסות בטיח, בהיר, עם טקסטים, הקודקוד כנראה היה מצופה בזהב, רואים איזשהו אובייקט מאוד מאוד מוזהב, בטקסטים מסוימים אפשר לקרוא על המבנה הזה עם סוג של שמש שנמצאת שם מפוסלת, כלומר יש לזה המון המון, הפירמידה של היום היא לא הפירמידה של אז, ותנסו לחשוב רגע על אדם שהולך במדבר או חי בכלל במצרים העתיקה, מה זה המבנה המונומנטלי שהוא רואה, וגם מה, בעצם איזה אפקט יש לזה, באמת כמו היום. אבל מה יש ליד הפירמידות, וזה מאוד חשוב, גם בפנים וגם בחוץ, יש לנו הרבה מאוד ספינות, שוב, דיברתי על תחנת שיגור, דיברתי על איזשהו תחנת חלל, נקרא לזה, ויש גם אמונות כאלה, שאת הפירמידות אולי בנו החייזרים בכלל, אז זה גם איזושהי הערה מאוד מעניינת, אבל באמת יש הרבה מאוד עניין עם שייט וספינות, מן הסתם בגלל הקרבה לנהר. אני גם אגיד שבזמן ההצפות, איך הביאו את האבנים, ואיך הביאו את כל הדברים האלה, איך סחבו את הפסלים, פשוט על דרך המים. היום אי אפשר לראות את זה, אבל בזמן ההצפה, הנילוס בעצם הגיע לכל האתרים שאנחנו מבקרים היום, כלומר ממש המים, קו המים מגיע לגמרי עד הספינקס, לגמרי עד הפירמידות, לגמרי עד המקדשים האחרים, וזה מאוד מאוד יפה לדמיין את זה, היום בגלל הסכר של אסואן, השליטה בנילוס היא אחרת, ועניין ההצפות או ההצפה והשפל הרבה יותר מבוקר ומפוקח, ואז קצת איבדנו מהעניין של המים בתוך האתרים האלה, אבל האלמנטים של הספינות לגמרי נשארו, ואתם יכולים לראות כאן גם ספינה קטנה שמתוך אתר קבורה, כלומר לגמרי בפנים, וגם ספינה ענקית בגודל אחד לאחד שנמצאה קבורה למרגלות הפירמידה. עכשיו, בספינה הזאת אין מסמרים, זה הכל בעצם חיבור של גם עץ לעץ, כלומר לגמרי סוג של מחבר חפייה, נקרא ממש כמו שן לתוך תותבת, וחיבור של חבלים בגודל עצום, מאוד מאוד מרשים, מאוד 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 יפה, והספינה הזו בעצם נמצאה לפני כמה עשרות שנים, קבורה מתחת או למנגלות אחת הפירמידות, וזה מאוד מאוד יפה, ושוב, ספינה שאמורה לגמרי לשרת את העניין של העולם, או השייט, המעבר בעצם לעולם הבא, וכמובן המעבר הזה ממערב למזרח. יש לנו את הספינקס, בסדר, אבל לא נתעכב עליו, השומר של הרוחות, השומר על הפירמידות, שומר על הקברים, גם אחד המבנים המונומנטליים והגדולים ביותר בעולם, אני כאן צילום מפעם, הוא היה מכוסה פעם כמעט כולו בחול, יש עליו הרבה מאוד סיפורים, יש עליו גם הרבה מאוד מיתוסים, ואני רוצה לחזור שנייה דווקא באמת לעולם, אנחנו מדברים כך הרבה על אומנות ועל העניין של הרוח, למנגלות הספינקס התפתחה סוג של תרבות שנקראת אינקובציה, כלומר, הרבה מאוד שנים אנשים ישנו למנגלות הספינקס כדי
לפרש חלומות, כדי לפענח חלומות, כלומר, השינה בלילה למנגלות הדמות המיתית הזאת, היא מעל המציאות, כמעט מעין בין אל לשד, דמות היברידית לגמרי, פיתחה איזשהם, או התפתח שם איזושהי אמונה מאוד מעניינת של פירוש חלומות וגם חיזוי העתיד, האינקובציה הזאת, וזה כמובן נעשה למנגלות הספינקס לאורך הרבה מאוד שנים, וזה מאוד מאוד מעניין, אנחנו נשמור את זה גם באמת אולי להערה, או להרצאה אחרת הרבה יותר עמוקה. אנחנו ממשיכים לשייט, ובעצם אנחנו עוזבים שנייה את מצרים העתיקה, את הממלכה העתיקה, את הפירמידות, ועוברים, אנחנו ממש בעצם שתים עם הנהר מקהיר, בסדר, מגיזה למרכז מצרים, ואחרי שראינו דוגמה אולי לקברים עליוניים, קברים שנמצאים ממש על פני השטח של מצרים, מאוד מאוד בולטים למרחקים בעניין הזה של ההעצמה וההדרה של המלך באותה תקופה, הייתה מאוד מאוד חשובה והיא חלק אינטגרלי מהחיים וגם מהאומנות. במהלך השנים, מכל מיני סיבות, גם בוודאי קריסה של השושלת העתיקה ובעצם דחייה של ממלכה תיכונה או שושלת מלכים אחרים, חשובה מן הסתם לא פחות. פתאום המצרים גם, וגם המלכים הבינו ששודדים להם את הקברים, כלומר הסברה, או הסברה הרווחת של החוקרים, שאת הפירמידות וגם את כל הקברים שיש באזור הזה של סקרה, שמי שיצטרף למסעות האלה נוכל לראות את זה שם, את כל הקברים האלה שדדו כבר כנראה ממש מיד אחרי שהמלכים נקברו, מכיוון שהקברים האלה היו מלאים בכל כך הרבה עושר וזהב ותכשיטים וחפצים, שקשה מאוד לא להתפתות, כלומר, לא לשבור את הקברים האלה, לא לחדור אליהם, לא לפרוץ עליהם, ולגנוב את כל העוד והדר הזה. ואז השושלות החדשות של הממלכה התיכונה כבר, בעצם אמרה, אוקיי, בואו נתחיל לחפש אתרי קבורה אחרים שלא ימצאו אותם, וזה רלוונטי לגמרי עד היום, וקברי המלכים שאתם רואים כאן, גם נמצאים ממש במרכז מצרים, רחוק יחסית מאזורי התרבות, כלומר, מהערי בירה פחות יותר של אותה תקופה, אבל התבנית בנייה שאתם רואים כאן, אולי יש פה מודל שאפשר לראות בכניסה לקברי המלכים, זה מודל שהוא ממש נראה כמו תל נמלים או תל טרמיטים, למי שמכיר איך זה נראה מבחוץ, ובעצם צינור כזה שמתפצל למלא מלא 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 חדרים, למלא מלא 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 שבילים, ובתוך ההר, לגמרי בתוך הוודיות בין הערים, פשוט מתחבאים כנראה עשרות, אולי אפילו מאות, אתרי קבורה, שכמובן המפורסם מביניהם זה הקבר של תות הנחמון, בסדר, שגילה אותו קרטר, 1922, הוא מפורסם, מן הסתם, אני מניח שהרבה מי שמתעניין בתרבות מצרים קצת, מפורסם בעיקר בגלל שהדבר הזה נמצא שלם. מאז כבר נמצאו עוד הרבה מאוד, יחסית, עוד קברים שלמים, שאפשר לראות אותם גם במוזיאונים, גם החדש, גם הישן, בוודאי בחדש גם יהיה, אפשר לראות עוד, אבל תות הנחמון בוודאי אולי המפורסם ביותר, וגם בעניין המעניין, כמובן, של הרכילות סביב הגילוי של הקבר, שזה כל העניין של כל מי שהתעסק בגילוי של הקבר הזה, מת בצורה כזו או אחרת, אולי על ידי הטלת כישוף, על ידי כל מיני דברים כאלה ואחרים, אבל נשאיר את זה ככה לזמן אחר. אני רוצה רגע להראות למה הכוונה שהם קברו בעצם את כל אורח החיים, זאת אומרת שהקברים במצרים העתיקה, כולל אותם גם מה שמצויר על הקירות, שזה בעיקר טקסטים וכדומה, מבחינת חפצים ואולי כלים אומנותיים או רהיטים אומנותיים או חפצים אומנותיים ודקורטיביים, הם בעצם קברו לגמרי את כל מה שישרת את המלך או את האדם, כי אנחנו כבר מדברים על השלב כזה שכבר קוברים גם עוד הרבה מאוד אנשים אחרים, אבל גם את המלכים במיוחד, ואז אנחנו רואים שיש לו קרן קרה שבוודאי הוא הסתבה, וחשוב להגיד שגם קברו מומיות של חיות, כן? כדי שהחיות האלה יקומו אחרי זה לשרת את המלך,
הרבה מאוד ארגזים, הרבה מאוד מיטות ורעיתים ובגדים עד אינסוף. אני אגיד שבמצרים, בקהיר, במוזיאון בקהיר, האגף של הקבר, של תות הנחמון, מכסה בעצם כמעט חצי קומה שלמה של פשוט רק מה שהיה אצל תות הנחמון. אני אגיד ואוסיף ואומר שתות הנחמון לא היה מלך כזה חשוב, הוא בסך הכל מת מאוד צעיר, המלוכה שלו היא לגמרי לא מעניינת, בשבילנו היא רלוונטית מכיוון שהוא הגיע מיד אחרי החנתון שהזכרתי, המלך הערת שוליים הזו במונותאיזם, או הניסיון הראשון לייצר את הדת של האתון, המונותאיסט, והחנתון מת ו... תות הנחמון בעצם ממשיך אותו, ככה נראה הקבר, קבר מאוד מאוד קטן יחסית לשאר הקברים, כי המעשה הזה שהקבורה כנראה נעשתה בתהליך מאוד מאוד מהיר, אף אחד לא חשב שהוא ימות כל כך מהר, או כל כך מוקדם, ככה זה נראה באמצע העמק. אני אגיד לגבי תהליך החניתה, אולי מה זה מהר, אולי בנו את זה מכיוון שתהליכי החניתה לוקחים כ-70 יום, ואת זה נשמור אולי גם, תשמרו להרצאות אחרות, אולי בנו את זה פחות או יותר ב-70 יום, אולי התחילו לפני זה כשהוא כבר קצת מלך, אבל האופן שבו קברו את תות הנחמון הוא מאוד מאוד זריז. אחד התסמינים לזה גם, בעצם הקבר של מה שיש בפנים, מאוד מאוד מרושל מבחינת הזריקה של החפצים. מאוד מאוד עשיר, אבל מאוד מאוד מרושל באופן שבו הניחו את הדברים, כנראה קברו מאוד מאוד מהר. יש שם, שאפשר לראות מה שיש פה, זה רק ממש ככה לחודו של, או קצה של מזלג קטן, באמת המון המון מתכשיטים גדולים, עד הרעיתים, כמו שהזכרתי, נעליים, כיסאות, המון המון דברים. אבל רציתי להראות אולי משהו מאוד יפה מאחד החפצים של הקבר של תות הנחמון, שרלוונטי אולי לעניין הזה של אומנות מצרים וישן מול חדש, זה שתות הנחמון בעצם, מכיוון שהוא באמת לא עשה שום דבר, אבל הקבורה שלו, כיאה למלך, הוא בארגז הזה שאתם רואים, הוא לגמרי מפאר ומאדיר את שמו, או מאדיר את הפעולות שלו, למרות שהוא לא יצא כנראה מעולם להילחם, השלטון שלו בסך הכל עבר אולי בנעימים יחסית פה ושם, כלומר, תמיד היו מלחמות, תמיד צריך לשמור על הגבולות של הממלכה, תמיד יש מתנגדים, גם מבפנים, גם מבחוץ, אבל זה לא בא לידי ביטוי בצורה רחבה, כל כך כמו מלכים אחרים, כמו רמסס השני, או לפניו ואחריו. אנחנו רואים פה, אבל בתוך הארגז, את תות הנחמון בעצם בתוך מרכבה, ולגמרי מלא מלא, גם חיילים, גם אנשים משבטים אחרים, ממעמדות אחרים, בעצם טובעים שם או נערמים בערימה, ואנחנו גם רואים את הדיוקן שלו בתור סוג של שילוב של חיה ושילוב של אל, שימו לב לכתר היפה, כלומר, וגם קרניים שאנחנו רואים אצל אלים אחרים, גם הנוצות בשני הצדדים של לקוחים מאלים אחרים, גם הדמות שלו כמעט כמו דיוקן, אבל החיה היא בעצם מעין נמר, או חיה טורפת כזו או אחרת, והוא באמת טורף שם את הראשים של האנשים. אבל האיקונוגרפיה הזאת, כלומר, האיקונוגרפיה מבחינה תבניתית של המלך רוכב על כרכרה עם סוסים, אנחנו נראה את זה שכמעט כל המלכים תיארו את עצמם רוכבים בעצם בכרכרה כזאת, ופשוט מאדירים את שמם. נעזוב את תות הנחמון ובאמת את כל העניין הזה של קברי המלכים, כי זה בוודאי נוסל גם כן להרצאה שלמה, מהגילוי ועד מה בדיוק יש שם, ומה זה הסימנים שלהם וכדומה. זה יש פה רק באמת מבוא, אנחנו ממשיכים לטפס עם מצרים, לטפס במעלה הנער, למרות שהנער זורם בכלל לטיפון אחר, בעצם על החלק אולי האחרון בהרצאה, שמסבירה בעצם את הישן מול חדש, כלומר, הממלכה העתיקה מול הממלכה החדשה, הקאנון המצרי או התבנית המצרית, הפיתוח של הציור והפיסול, אל מה קורה בעצם לאט לאט, תוך כדי השנים. ובחרתי בעצם להתמקד אולי בחלק האחרון, אני אקרא לזה אולי אפילו החלק החדש, במרכאות,
של מצרים, זה שאנחנו בעצם עולים במעלה הנהר, ונפגשים עם המקדש של אדפו, לאל אורוס, שהוא אותו בן של אוזיריס, שהזכרתי מקודם בהגדה, בעצם האל אורוס, הוא שילוב של אייזיס ואוזיריס, והאיקונוגרפיה שלו זה בעצם דמות של בז, אנחנו נראה את זה ראש, ככה, ראש של ציפור, ותכף נראה מה קורה לו, אבל המקדש הזה הוא מאוד מאוד מיוחד ומעניין, הוא בעצם אחד המקדשים המאוחרים יחסית, כלומר, מבחינת הממלכה, אנחנו נמצאים כבר בממלכה החדשה של מצרים, אחרי שכבשו אותה פעם אחת, ואחרי ששבטים מסוימים כבר נגסו בה, ואנחנו כבר לאט לאט רואים את התרבות של התרבות ההלניסטית, היוונית, לגמרי לאט לאט משתלטת על מצרים, ומתחילה בעצם להשפיע עליה, גם מבחינה אומנותית, אבל יותר מזה מבחינה שלטונית. המקדש נבנה בין 237 ל-57 לפני הספירה, ואנחנו ממש כאילו כבר בסוף של מצרים, והמקדש הזה בעצם מוקם, ואני בחרתי לציין אותו, כי הוא מאוד מעניין מכמה מקרים. ראשית, מי שהטיל את הבנייה של המקדש, היו בכלל באמת השלטון היווני שכבר שולט במצרים, שיושב באלכסנדריה, אבל הם לא רצו כל כך לאבד באלף, הם לא רצו לאבד את כל העם. כלומר, הם ראו שבעצם במצרים, העניין של תרבות מצרים, והעניין של, גם של המיתולוגיה, וגם של הרצת האל, והאל שהוא גם אדם, הוא גם מלך וכדומה, העניין הזה לגמרי חשוב לסך הכל האזרחים ולעם, ואז הם אמרו, אוקיי, בואו נקים מקדש בדרום, שפחות זה כבר לאט לאט בגבולות הדרומיים של מצרים, המקדש הזה בעצם ישרת גם אותנו, כי אנחנו בעצם תורמים את הכסף ואת אולי את מן הסתם את האנשים גם שבונים, אבל גם ישרת אותם כמובן מבחינה שהם מספקים בעצם סוג של הווי ובידור וגם דברים דתיים לשאר האזרחים. עכשיו, המקדש הזה מפורסם מכיוון שהוא בעצם נחשב לאחד המקדשים השלמים ביותר שנשארו ממצרים, אני אגיד מצרים העתיקה, ואנחנו מדברים מבחינה של סדר, מצרים היחסית חדשה. רוב הצילומים שאתם תראו במקדש הזה, זה צילומים שצילמתי במסע, אחד המסעות האחרונים, ככה כדי שתוכלו להתרשם אולי מנקודת מבט שלי. הורוס, בסדר, זה אותו אל, אותו בן שנולד מהשילוב של אוזיריס ואייזיס, הורוס הפך להיות בעצם אחד האלים החשובים ביותר במצרים. אוזיריס, שהזכרנו אותו מקודם, הפך בעצם להיות האל שמחובר למתים, ולא התעכבתי על זה כי הוא מופיע בספר המתים, הוא אחראי גם על שקילת הנשמות של החניתה, הוא מופיע בהמון המון הקשרים בתרבות מצרים, אנחנו נשמור את זה, אבל הבן שלו, הורוס, בעצם הפך להיות אחד האלים החשובים בתרבות מצרים הארצית, כלומר, מה שנמצא על פני הארץ, כלומר, החיים עצמם. והורוס, מבחינה מיתולוגית גם, הוא שילוב גם של אל השמש, וגם של אמון, וגם של אתון, וגם של הרע, כלומר, הוא לגמרי החלאה, וכמעט אדפטציה של העם המצרי, עד שזה יזדקק לדמות הזאת של אורוס, שהיא גם מגולמת בצורה של אדם, אבל גם בצורה של חיה, והאיקונוגרפיה שלו בעצם זה הבאז הזה, הוא בעצם יושב פה בכניסה למקדש, עם שני הכתרים של מצרים העליונה והתחתונה מאוחדים. אנחנו נכנסים למקדש ורואים בעצם שורת עמודים, חצר, הפילון, שזה בעצם החלק הקדמי של המקדש, נשאר עדיין כמעט בשלמותו. איך בנו את זה? אני אספר לכם אולי בהרצאה אחרת, אבל רציתי להראות לכם גם כן בהקשר הזה של למה הכוונה של מצרים עם המלכה ששולטת כאן באזור, ובכלל גם מבחינה של תרבות אמנותית, אנחנו רואים, אתם רואים פה את התבנית בנייה של
של המקדש באמצע, ושמתי לכם בצד ימין, תסתכלו רגע על התבנית של בית המקדש השני. זה נכון שזה לא אותם תאריכים, זה לא פחות יותר באותו זמן, אבל אנחנו יכולים לראות ששיטת הבנייה, גם במצרים וגם בישראל, ובוודאי גם בעוד תרבויות אחרות ששולטות באותה תקופה, בעצם יש להם את אותה תבנית, אבל חשוב להגיד שמצרים לאורך הרבה מאוד שנים שלטה במזרח התיכון, וסביר להניח שאדריכלים שרצו לבנות איזשהו מקדש כזה או אחר, הסתמכו בעצם על תבניות, או על תבניות בנייה, או על תרשימי בנייה של מקדשים שראו במצרים. אז זה ככה לגבי העניין הזה של התבנית. מה שאנחנו רואים, שימו לב, אנחנו בעצם, אולי מי שרואה את העכבר, מקודם היינו ממש בכניסה, אנחנו נכנסים, חצר של עמודים מאוד מאוד יפה, ועד נכנסים בעצם אל חדרים, אל קודש הקודשים. המקדש עצמו נבנה בצורה של בובת, סוג של בבושקה כזאת, אבל בהפוך. כלומר, התחילו לבנות את המקדש קודם דרך המקום הקדוש ביותר, הדביר, בסדר, איפה שיש פה את האות, אולי את האות ח', ובעצם בנו את החדר הזה, שהוא סגור, הכניסו אליו את קודש הקודשים, את הפסל, את הדביר, תכף נראה מה יש שם, ובעצם במשך השנים התחילו לבנות חדר עוד יותר חיצוני, עוד חדר חיצוני, עוד חומה ועוד חומה וכדומה, והמקדש הזה נשאר שלם, גם מכמה סיבות, גם כי הוא באמת יחסית חדש במרכאות, אבל גם כמו שאתם רואים ברישום שיש כאן לידכם, וכמו הרבה מאוד אתרים במצרים, המקדש בעצם היה מכוסה בחול לאורך הרבה מאוד שנים, במקומות מסוימים הוא היה מכוסה כ-12 מטר או 12 מטר מתחת לאדמה, שהכפרים של מצרים העתיקה גרו עליו. יש לי כאן צילום, כבר אראה לכם, צילום חדש יותר יחסית, שרואים את המקדש כבר אחרי שהחול פונה ממנו, אבל אתם רואים שהכפרים פשוט גרו ממש סמוך אליו, ובתקופות מסוימות הכפרים גרו על המקדש, כלומר המקדש בעצם היה נסתר. עכשיו, הערת שוליים לגבי תרבות מצרים, ואולי לא כך ציינתי את זה, וזה גם חשוב, שההדמיה שיש כאן מצד ימין, זה בעצם ההדמיה הכי קרובה למציאות שאנחנו יכולים לדמיין. הכל היה צבוע, הכל היה צבוע מלמעלה עד למטה, בעשרות גוונים, ולצערי הרב, כשאני נוסע למצרים, אז אין לי, יש לי רק את המצלמה שלי לטלפון, כמו שיש לי כמעט לכולנו, אבל בצילומים טובים יותר, ובמקומות, בחלק מהמקדשים, ממש אפשר לראות שהפיגמנטים נשארו, במיוחד בתקרות, ואפשר לראות שהכל היה צבוע, מכחול לצהוב וירוק ואדום, זאת אומרת, תחשבו שוב, תדמיינו את האדם במצרים, בעת העתיקה, גם בממלכה העתיקה, גם התיכונה וגם החדשה, ובוודאי עד קליאופטרה, שהזכרנו בתחילת המצגת, הכל היה צבוע והכל היה מצויר והכל היה מקושט, ולגמרי לא היה כמו עכשיו, ואני רוצה לפתוח פה סוגריים, ואולי זה גם גילוי לגבי התרבות דווקא היוונית, זה לא העניין שלנו היום, אבל גם המקדשים ביוון וגם הפסלים ביוון, שהיום אנחנו מכירים ומזהים אותם כפסלים משיש לבנים, היו צבועים. כלומר, שום דבר לא היה לבן ושום דבר לא נשאר בצבע הטהור של החומר. חוזר למצרים, גם שם הכל היה לגמרי לגמרי מצויר בצבוע. נחזור למקדש. המקדש הזה מבחינתי סוגר קצת את העניין של תרבות מצרים, ויש באמת אפשר לרדת לרזולוציות מאוד מאוד עמוקות, אני אמרה לכם גם מקדש אחד מתוך סדרת מקדשים, שאלה שיבואו למצרים יוכלו ממש לעבור ממקדש למקדש, ולראות איך הדבר הזה מתפתח ואיך הדבר הזה נבנה, אבל בחרתי המקדש הזה, כי אני מאוד אוהב אותו, מכיוון שכבר נכנסו לתוך הקאנון המצרי שדיברתי עליו, כבר נכנסו השפעות תרבותיות שאי אפשר היה להתעלם מהם, וזה בעיקר השוואות יווניות הלניסטיות, ואנחנו רואים את זה בעיקר בעיצוב הגוף של הדמויות. כלומר, מבחינת עבודה של חריטה ומילוי הקירות, יש כאן כל הזמן את אותם דברים שראינו,
יש כאן את פחד החלל הריק עדיין, יש כאן את הטקסטים, יש כאן את הכתב החרטומים, ההירוגליפים האלה שהם כולם טקסטים שמפארים את המקדש, שמתארים את הסיפור המיתולוגי שסיפרתי לכם, שמפארים גם את המלכים שבנו את המקדש הזה, גם את האוכלוסייה שהסתובבה סביב המקדש הזה, אבל יש כאן גם דברים אחרים מאוד מאוד יפים. למשל, הכותרות של המקדש הזה, אלה כותרות משולבות, הן קצת מזכירות כותרות שיגיעו בשלב, או הן כבר הופיעו לפחות באלכסנדריה או במקומות אחרים, את הכותרות של המקדשים, בוודאי היווניים, הפרחוניים האלה, היותר דקורטיביים. וכאן אנחנו רואים את זה כמובן עם הכותרות שיש במקדש קצת, אבל משהו, ואנחנו נכנסים בעצם עם הצילומים, אנחנו נכנסים בעצם פנימה ופנימה יותר ויותר, אתם רואים שבעצם המבט, מצד אחד, שימו לב לעמודים, אולי מצד שמאל, המבט של העין הוא לגמרי קודש הקודשים, הדביר של המקדש, וכמובן, יש פה את התקרה שנשארה לגמרי מקורית, השחור הזה, זה מכיוון שזה פיח, כשהמקדש היה מלא בחול בתקופות מסוימות, אז נכנסו אליו בעצם עם נרות, והנרות האלה והאש בעצם השאירו פיח על המקדש. ותכף נדבר גם אולי מה קרה בעצם במקדש במשך השנים, אבל ככה נכנסים יותר ויותר פנימה, הוא עדיין מאוד מאוד גדול, הוא לגמרי אדיר מימדים. אני מזכיר שנייה שזה מקדש חדש מבחינת הלוח הזמנים שלנו, וזה לא המקדשים של קרנק ושל לוקסור, שאולי נדבר עליהם בפעם אחרת, אולי בהרצאה רק על המקדשים, אבל המקדש הזה, יש בו גם משהו מאוד מאוד חילוני, כלומר, זה לא מקדש, הוא מוקדש לאל אורוס, אבל הפולחן שהיה במקדש הזה, זה פולחן של זבח, של נתינה, של אהבה, של שמחה, הרבה מאוד פסטיבלים, הרבה מאוד מוזיקה סביב המקדש הזה, הרבה מאוד פרחים. אנחנו יודעים את זה כי כל הקירות בעצם מאותרים ומאוירים במנחות לאלים, או לאל אורוס, כמובן לאל החיים, כלומר יש פה איזו חגיגה של חיים. ואני רוצה גם להראות במידה מסוימת מה קורה מבחינת החדש, כלומר, אם ראינו במצרים העתיקה הקודמת, בקאנון של מצרים, שהדברים הרבה יותר שטוחים והרבה יותר אולי גם תבניתיים, לאט לאט אנחנו רואים ושוב ויורדים קצת לרזולוציות, הרבה דברים הרבה יותר נפחיים, דברים כמעט דקורטיביים, דברים שהם אותם קשורים באמת להתבוננות, למשל הקדי תבועה, אבל גם הדמויות של הנשים, אם אתם רואים, בדימוי באמצע, אותה נערה שמביאה את המנחה אל האל ואת התבועה, אתם רואים שיש לה גם חזה חשוף והוא בולט, וזה מאוד מאוד יפה, מאוד מעניין, זה אומר שכבר יש פה מבט לא מיני, אלא מבט בעצם נטורליסטי על האדם, כלומר, האדם הופך להיות הרבה יותר עגול, הרבה יותר חי, אולי הרבה יותר אנושי, במיוחד שאנחנו מדברים גם על אורוס, שזה אל החיים, מעניק, הוא לגמרי חי בתוך, בתוך העולם היומיומי, כלומר, זה לא אל המוות, זה לגמרי אל שכמעט הכל חי בזכותו, והוא בעצם התוצר של האהבה בין החיים והמוות, בין אוזיריס לאיזיס, ואנחנו רואים כאן את העניין של גם, עוד פעם, את ההשפעות החיצוניות של תרבות יוון, מי שמכיר את הפסלים היווניים ההלניסטיים, איך לאט לאט הם בעצם מכניסים ונכנסים לתוך התרבות של מצרים, כלומר, יש פה שתי בעצם אימפריות שמתחילות להתנגש זו עם זו, במצרים לאט לאט כוחה יורד, אנחנו רואים פה בעצם את העניין של הגלגלות הזאת. כשהזכרתי מקודם ספינות, אז כמעט בכל המקדשים אתם תראו ספינות, ספינות מסע, ספינות ניצחון. קשה לראות, אבל מה שיש מתחת לספינה זה בעצם היפופוטמים קטנים, שגם... אורוס נלחם בהם, ובעצם הייתה היפופוטם הזה, זה סט, הסוג, בעצם הדוד שלו, שהוא נלחם בו, מאוד מאוד מעניין, ואני רוצה להראות גם את באמת הניואנסים הקטנים, אבל לעבור בעצם ממש לחלק מאוד מאוד יפה ומרתק. הזכרתי מקודם את עניין העיצוב של הגוף של האישה, דווקא באמנות מצרים, אנחנו נראה גם, כמובן,
יש ייצוגיות לגבר, לא הבאתי את זה כאן, אבל אוזיריס מגולם הרבה פעמים בתור כאילו מפוסל או חרות בתור אל, אבל היא מבר מין גברי זקור, זה מופיע בהרבה מאוד מקדשים, אין מה להתבייש בזה, אבל לצידו אלות מתחילות בעצם להיות מצויר, גם מצוירות, אבל בוודאי מפוסלות, או באלמנט של התכלית, התחרית והגילוף, עם בטן ועם אגן ועם חזה ועם חיוך, כלומר יש פה, ושימו לב, לה, יש כמעט שקיפות וצלליות בעניין של הרגליים, כלומר זה כבר לא סמלה אחת שטוחה, אלא ממש מבנה אנטומי, שיש כאן מבנה אנטומי שמתבוננים בו, כלומר אנחנו בעצם כמעט הולכים לאיבוד מהקאנון המצרי שדיברנו עליו בתחילת הרצאה, אל עבר תבנית חשיבה אחרת, הרבה יותר חופשייה, ו... כדי להבין מה קורה במקדש הזה, שזה מקדש שקשור בעצם ללידה וללידה של חיים, אנחנו מתחילים לראות איקונוגרפיות אומנותיות, שיש להן השלכה לגמרי אדירת מימדים על התרבות בעצם החדשה שנכנסת לאט לאט, וזה כמובן התרבות הנוצרית, שאני אגיד אליה אולי במילה אחת איך זה קורה, איך זה קורה שם, אבל אנחנו כבר רואים, אתם רואים פה בעצם את אייזיס, מניקה את אורוס, בסדר? ואז שימו לב איך היא מחזיקה את החזה, הוא מאוד מאוד בולט, היא מניקה אותו. אנחנו יודעים שעניין ההנקה במצרים היה לגמרי משהו מקובל וחשוב, וידוע, וכמובן את המלך או האדם, היא נגעה מאוד גבוהה, הייתה לו מיינקת, זה היה מקצוע מאוד מאוד מכובד, אבל פה אנחנו רואים בעצם, רואים את אייזיס מעניקה את חיים, את החיים, את ההנקה להורוס, וכל המקדש הזה גם יוחס בעצם לקשר בין האם לבן, כלומר לקשרי הלידה, ומקדש לידה זה מקדש מאוד מאוד מעניין וחדש באופן כללי, מכיוון שמה שהתפתח בתרבות מחוץ למקדש הזה, וזה אפשר לראות את זה עד היום, ואולי פמיניסטיות מבין הקהל ששומע ומי שאוהב בכלל עניין של מגדר וזהות במצרים העתיקה, שאפשר גם על זה לעשות מצגת, ואולי נכין, המבנה שלפניכם זה בעצם בית יולדות, או מקדש לידה, בית ההולדת, או יום ההולדת, מבנה שיוחד בעצם ללידה, להנקה ולחגיגה של פריון נשים בעת החדשה של מצרים, בשבילנו זה כבר העת העתיקה, וזה לגמרי בעצם המקדשים האלה, שימו לב, הופכים יותר, בעצם להפוך להיות יותר ויותר, אני קורא לזה אולי חילוניים, או יותר ויותר חופשיים, כלומר, מצרים הישנה שדיברנו עליה מקודם, היא עוסקת כל הזמן בקדושה ובדת, ובהיררכיה מאוד ברורה, ובמטרה מאוד ברורה להקים מבנים שישרתו אותי במעבר לעולם הבא, ובמשך השנים, ככל שהממלכות משתנות ומתפתחות, אבל גם האימפריה עצמה הולכת וקורסת, אנחנו מתחילים לראות בעצם לידה ותחייה של תרבות או של מנהגים חילוניים, חופשיים יותר, פלורליסטיים יותר, הם עוסקים יותר בעניין של החיים של כאן ועכשיו ושל מה שמעניין אותי כאן ועכשיו, ואין כמו לידה ואין כמו נשיות אולי בתוך העניין של תרבות כאן ועכשיו, וזה בא לידי ביטוי במקדשים, וגם, כמובן, כמו שראינו אולי נחזור שנייה אחורה, בעניין של עיצוב הגוף, וזה במקדשים מסוימים, אפשר לראות את זה בצורה הרבה יותר בוטה וכמעט פרובוקטיבית, כלומר, מצד אחד זה שומר על הקאנון המצרי, הראש לצדדים, הגוף חזיתי והרגליים לצדדים, אבל עדיין יש פה תנועה, יש פה כבר את העניין של הגולי, עיגוליות אולי והכימור של הגוף, והחדש במיוחד, וזה חשוב לי להגיד, במידה מסוימת, בסופו של דבר, הממלכה של מצרים, אני אומר אפילו החדשה, ובואו נחזור שנייה רגע לקליאופטרה, שהייתה המלכה האחרונה, בעצם עם אותה של קליאופטרה, מצרים לגמרי לגמרי נבלעת בתוך התרבות, ההלניסטית, ומיד אחרי זה כבר באימפריה הרומית, אבל המנהגים של מצרים העתיקה לגמרי נשארו שם, כלומר, אי אפשר להרוס תרבות כל כך מהר, ואי אפשר להרוס את מה שבדי-אן-איי
של המצר, של, של המצרים שחיו שם. ואנחנו רואים בתהליך מאוד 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 יפה במעבר השנים, ואנחנו מכירים את זה גם בתרבויות אחרות וגם באומנויות, למשל איך הנצרות בעצם התחילה להשתלט על העולם. הצמד הזה הוא מאוד מאוד חשוב להבין איך מתפתחת בעצם התרבות ואיך העולם מתפתח ואיך אנחנו הגענו למי שאנחנו היום. ולמצרים יש קשר מאוד מאוד חשוב לזה, כלומר, בסופו של דבר גם אורוס וגם אייזיס בעצם אולי נשכחו או שהם ירדו אולי מהגדולה שלהם, אבל הם לא, הם בעצם החליפו רק את השם. אייזיס, האם המיילדת של האל, הפכה בעצם להיות מריה בצורה כזו או אחרת. הורוס, שהוא בעצם התגלמות האל אוזיריס בחיים, זה בעצם נקרא לזה אולי, אפשר לקרוא לזה ישו, כן? אוזיריס, שזה אבא שלו, זה בעצם אפשר, מן הסתם, האב, הבן ורוח הקודש, ממש כמעט השלישייה הזאת, והתגלמות האדם במובן הרוחי, גם במובן הפיזי, האם שלו, ודמות המיינקת, או האיקונוגרפיה של המיינקת, חשוב להגיד שזה לא רק מריה וישו, אלא זה לגמרי גם, או במיוחד, מגיע בעצם מאייזיס ואוזיריס, וזה פשוט התגלגל, ההחלפה של השמות, החלפת תפקידים, הזכרתי את זה מקודם, שזה התפתחות של 3,000 שנה, של בעצם משחקי והחלפת שמות של אלים, או הענקת תפקידים כאלה ואחרים לאלים מסוימים, וגם משחק בהיררכיה, אבל בבסיס זה נשאר בעצם אותו דבר. כלומר, יש פה דמות של אם שהיא מיינקת, היא מעניקה חיים, היא מולידה את האל הבא שישלוט וימלוך, ובאמת אורוס בסופו של דבר הפך להיות האל הכי נפוץ במצרים, והוא בסוף גם מתאחד עם האל רע, שאותו אנחנו גם מכירים, שהאיקונוגרפיה שלו דומה, עם הדמות של הבאז והעין, וגם כמובן עם האל אתון והמון, ועם השמש, כלומר, בסוף הם לגמרי הכל הכל מחוברים, וגם האלה אייזיס היא בעצם התגלמות של האלה חתכור, שהיא גם אלת פריון בשלבים מסוימים, וגם מאוחר, גם מוקדמים וגם מאוחרים, יש פה הרבה מאוד משחק תפקידים כפול, אבל הישן החדש הזה הוא מאוד מאוד חשוב להבין שההתגלגלות הזאת היא במהלך ההיסטוריה, מתרבות מצרים העתיקה עד לתרבות מצרים החדשה, כלומר, התחלנו קצת מהפירמידה, סיימנו בקליאופטרה וראינו מה קורה לקאנון המצרי הזה, ששומר על עצמו משך אלפי שנים, אבל בסוף גם ממשיך הלאה, פשוט מחליף שמות וכדומה. עכשיו, רק כזה ככה, איזה נספח קטן וחמוד, ואז ישבנו לחדש בנסיעה הבאה למצרים, חדש, כי בונים שם מוזיאון מדהים ומרעיב בגודל אדיר מימדים, ולגם ממש עוד מעט נפתח, הצילומים כבר לגמרי חדשים יחסית, יש שם כמעט את כל האובייקטים, והמוזיאון ממוקם שיש לו תצפית מרהיבה ביופייה, על הפירמידות. המוזיאון הישן שנבנה בתקופה הבריטית במאה ה-19, נמצא ממש ליד כיכר תחריר, ימשיך עדיין לתפקד כמוזיאון, אבל הוא לא יכול להכיל את כל העושר שיש במצרים ובגילויים של מצרים, אז מקימים בעצם עוד מוזיאון. ועוד דבר שישן וחדש, ונשמור את זה אולי להרצאות הבאות, שנדבר אולי יותר על על המקדשים והתפקידים של המקדשים וכדומה וכל זה, זה בעצם הישן מול חדש, זה בעצם באבו סימבל, שמה שאתם רואים היום באבו סימבל, זה בעצם מיקום חדש למבנה ישן, ורק ממש בסיפור קצר, שאת אבו סימבל, בגלל ההצפה של הנילוס, היה צריך לפרק, כי אחרת זה היה מכוסה במים, אז כדי שזה לא יטבע, פירקו בעצם את המקדש ובנו אותו מחדש כ-200 מטר מעל המקום המקורי. מי זה בנה את זה ולמה בנו את זה ומה קורה בפנים פעמיים בשנה, אני אשמור את זה להרצאות אחרות. וזהו, ותודה רבה על המסע של ישן.